Hello everybody, my name is Verka Serdyuchka. Me English Nick Felstein. Let's speak dance. הלו ביוטיוב כאן שקד, והיום אני אלמד אתכם איך להכין מכונה של דחיפה פרקים. הנה דוגמה. אוקיי, איך מכינים? קודם כל בונים בעניין כזה ככה לאורך של 5. לאורך רוחב, לא יודע מה. עכשיו גובה את זה, אתם יכולים אפשר לעשות את זה יותר או פחות, זה לא ממש משנה. עכשיו גובה שיהיה גובה של 4, זה חשוב. אוקיי, עכשיו שמים פה בלוק עליו בוטן, עליו טורץ'. על זה עוד בלוק, על זה טורץ', על זה עוד בלוק, על זה טורץ'. אוקיי, עד לפה פשוט. עכשיו שמים בלוק, על הבלוק הזה עוד בלוק, ומניחים סטיקי פיסטון בצורה כזאת. אחרי זה עושים קצת הבלוק. פה שמים פיסטון, עוד פיסטון. פה שמים בלוק ובלוק. פה 1, 2, שמים רדסטון, שמים רדסטון. פה רפיטר במחיצה אחת, פה רפיטר במחיצה אחת. אחרי זה את זה ככה לחברים. פה טורץ' וטורץ' כמו הקילומטר שלי. אוקיי, עכשיו נשים בלוק ואולי בשביל שתוכלו להבין. הנה אתם רואים? עכשיו עוד טוב. תודה שצפיתם, שקט.